מנעו ביניכם מן ההיגיון, והושיבום בין ברכי תלמידי חכמים. תמנע את הילדים שלך מכל ההיגיונות של האנשים. מה זה היגיון? תשמע, זה לא הגיוני, איך תלמד, מה הוא ילמד, מה הוא ידע, מה הוא ידוש, מה הוא יאכל. ראיתם את הדתיים שנראים כשלא אכלו? בעין הרע. הדתיים נראים הכי טוב. כל אחד בן פורת יוסף חללית. מה אתה מבלבל את המוח? הם לא אוכלים? אוכלים יותר טוב מכולם. תראה אותם כל יום. מה זה הבטן הזאת? זה השכרה. פה שבע ברכות. זה ברית. זה זוהר ליל הברית. זה שבע ברכות. זה חתונה. זה סעודת שבת. זה סעודה ראשונה, שנייה, שלישית. ותגדלי ותרבי ותבואי בעדי עדיין. חסן המוחד. ראיתי גם זרקנתי ונוראיתי צדיק נעזב. למי יש כסף בעולם הזה? תספרו לי, ידידיי, למי יש כסף? לאלה שעובדים? אני מחפש אותם. אני דווקא רואה כמה שאנשים עובדים יותר פחות כסף יש להם. אני לא רואה שיש כסף מזה. אבותיי, יש סטטיסטיקה שהחרדים קונים דירות בעשרות אחוזים יותר מאנשים עובדים. אברכים. נו, אמרתי לך, לדעתיים גנבים. איך הם לא אחרת? תסביר לי, איך אחרת? לא תבין את זה בחיים שלך, כי ברכת השם היא תעשיר. היה לך ברכה, מי שיש לו כסף עם ברכה, זה כסף אחר. זה שקל שיש בו ברכה של 500 שקל. ואצלך יכול להיות כסף שזה 100,000, ואין לו ברכה אפילו של 10 שקל. אתה יכול לראות אנשים, בוא, הוא אומר לך בעצמו, אני לא מבין, אני לא מבין. אתה יודע כמה אני מרנס? וואלה, לא גומר את החודש. אתה אומר לעצמך, וואלה, אם היה לי כסף כמו שלך, הייתי גומר שנתיים, לא חודש. מה, מה? אין לו ברכה. מצד שני, תורה אברך, בקושי הוא מרוויח כמה שקלים בחודש, 1,200 שקל בכל, זה מה שקבלים, 1,500. כל יום שמשלם 2,000 זה כל יום של עשירים. דקה, אני מרוויח 2,000 שקל בכל, מה? כמה? אתה נשוי? בטח, יש לי 7 ילדים. 7 ילדים, ואשתך, מה, מה, מה? מרוויחה גם 3. 5,000, ואתה סוגר את החודש, מה זה סוגר? אני גם חוסך לילדים לחתונה. חוסך? חוסך שבטו שונא בנו. תגיד לי, איזה יכול להיות? אני לא מאמין. איך אתה עושה את זה? אני לא מבין מה השאלה בכלל. הוא לא משלם על טלוויזיה. הוא לא משלם על כבלים. הוא לא משלם אשתו פרמננט בשיער כל שבועיים. הוא לא משלם לשערות וציפורניים. אתה יודע כמה כסף שאתה מוציא לבילויים ומסעדות? הוא לא עושה את זה. אנשים לא מרגישים. עוד 300, פה 500, פה 700. תגיד לי, מה אתה חושב שזה לא נגמר? אנשים הולכים לקניות. אין מצב בחיים, המחשב טעה, אין מצב שהגעתי ל-1,200 שקל. מה קניתי? 2.30, 4.40? אח שלי 2.30 ועוד 4.40 ועוד 3.60, פרוטה לפרוטה. הפתק יורד מהמחשב, מגיע לרצפה, עובר את הכביש. ועכשיו תספור כמה היה שם. מה אתה מבלבל את המוח? אברך מתחשב עם כל שקל שיש לו. כן, הוא סופר, הוא יודע מה אני צריך, מה אני לא צריך, הוא לא יקנה מה שהוא לא צריך. הוא קונה מה שהוא צריך, לא מה שהוא רואה. זה עולם אחר לגמרי, זה חשיבה אחרת, זה משהו אחר לגמרי. אני פגשתי פעם מישהו, אמרתי לו, תגיד לי, מה אתה עושה? בוא תלמד בישיבה. אמרתי לו, בישיבה, מאיפה יהיה לי כסף? אמרתי לו, כמה אתה? אומר, 27. כמה שנים אתה עובד? הוא אומר לי, 6 שנים אני כבר עובד. 6 שנים, כמה אתה מרוויח בחודש? הוא אומר לי, 8. 8, אמרתי לו, זה יפה מאוד. איזה יפה, אמרתי לו, מה זה 8,000? מה? 8,000? זה 4 חודשים של אברך. מכה אחת כל חודש. אמרתי לו, תגיד לי, אני לפי חשבון שלי מהיר מאוד, 6 שנים, 8,000, בטח יש לך בצד חיסכון של איזה 200,000. אז כמה יש לך? מינוס 15. מה? בשביל זה צריך לעבוד בשביל לעשות מינוס? אמרתי לו, נקשיב לי טוב, אני רוצה להגיד לך משהו. אתה רואה את הבחור ישיבה הזה? יש לו כסף יותר ממך. איפה יש לו כסף? אמרתי לו, יש לו 50 שקל בכיס. ואין לו מינוס. ולך יש מינוס? אז אתה חייב 15, בו יש לו 50 שקל, מי יותר עשיר אתה הוא? אמרתי לו, בלי הוא יותר עשיר ממך. אתה עובד, בשביל מה? בשביל שיהיה לך חובות? אמרתי לו, תראה, אתה לא משלם שכירות. אתה קרץ להורים, לא מים, לא חשמל, לא משכנתה. איפה הולך 8,000?